שהחיינו וקיימנו והגיענו ליום הזה, עונת 2017-2018. את המגרש הזה אתם מכירים, את הסמל של מנהלת הליגה אתם מכירים, גם את הקבוצות האלה, אשדוד מול מכבי פתח תקווה. דוד, כדור טוב, עכשיו זה הולך לביטון, דיברנו על זה עכשיו. בינתיים ביטון מלא אנרגיות עם הכדור ברגל שמאל, שוב רצחי שעודף והכדור מורחק על ידי תראה קינדה בעבד, מנור סולומון קיים נכין, והנה השוויון של לידון כהן. אנחנו עם אחת אחת. זה גול שמתחיל עם מסירת אומן של מנור סלומון לעודד אלקיים. עודד אלקיים קבל את הכדור, מרים את הראש, רואה את לידור כהן חופשי לחלוטין, מחכה לאחור. זה אבידור, זה אבידור. עכשיו, מנור סלומון. הילד משתחרר, הילד בועט, הילד כובש! איזה שער! 2-1 למכבי פתח תקווה, מנור! כאן אנחנו רואים את העצירה, איזה עצירה גדולה, שחקן גדול שעוצר בין שני שחקנים שלוחצים עליו, כאן הוא משתלט על הכדור, עובר אותם כמו שחקן גדול. עציר את הכדור, בינתיים דור כהן, מנור סלומון חכים, כהן מגיע, בנפטרת, קריסטון לקר. שריקה אחרונה, רובן עטר חוזר לכדורגל הישראלי ברמה הבכירה ביותר, עם הפסד ביתי 1-2 מול מכבי פתח תקווה, כשהדובדבן שבקצפת, הדובדבן האמיתי, מנור סולומון, שער פנטסטי בדקה 63.